שלום, נור. בחצי שנה האחרונה אני יועץ תוכנה שעוזר לסטארט-אפים לפתור בעיות טכנולוגיות וטכנולוגיות ארגוניות קשות. ואני רוצה לדבר איתכם היום על כנראה התיאוריה המדמחית האהובה עליי, שהיא ביטויים רגולריים. ביטויים רגולריים זה נפלא. אני רוצה לספר לכם שני דברים על זה. אחד זה how to wrap your head around it ולהשתמש בזה כמו שצריך. רמת הקפוא, אז אני שואל את עצמי, אם כולם קפואים? לא, נראה ש... אני שומע אותך סבבה. כן, נראה שכולם שומעים אותי סבבה. בסדר. אחד הדברים שאני רוצה לספר לכם זה איך משתמשים נכון ב-regular expressions, איך חושבים עליהם ואיך כותבים regular, איך ניגשים לפתור בעיות עם regular expressions נכון. והשני זה איך בנויים מנועי regular expressions, שזה שתי סיבות לדעת, שלוש, אחד זה שזה נורא יפה, שתיים זה שזה עוזר לנו להבין אספקטים של ביצועים וכאלה, ושלוש זה שהרבה פעמים אנחנו רוצים לעשות regular expressions על משהו שהוא לא טקסט, ואז אי אפשר להשתמש במנוע קיים וצריך לבנות אחד משלנו. אז מתמטיקאי בשם סטיפן קול קליין, שמראה את השם שלו מצחיק קלין, המציא את הביטויים הרגולריים בתור סינטקס לתאר מחלקה של שפות, שהיא המחלקה של שפות שאפשר לפרסר ב-O של N. ואת זה הוא עשה לפני שמחשבים היו דבר פופולרי, כזה שנות ה-50 אני חושב. ואז קן תומפסון, הבחור שבנה את יוניקס, בנה עורך טקסט והיה צריך feature search and replace, ורצה שהוא יהיה קצת יותר חזק מאשר רק לטקסט מדויק. אז הוא אמר, אני אעשה search and replace של regular expressions. והוא בנה מנוע נורא יפה, פרסם מאמר, ומאז כולם משתמשים ב-regular expressions לעשות search and replace, לעשות matching של patterns בשפות תכנות וכאלה. כשבערך מאז המימוש של פרל, הוסיפו פיצ'רים לתחביר שאי אפשר באמת לעשות ב-O של N. אז זה כבר לא regular expressions במובן המתמטי. יש אנשים שאומרים regular expression זה O של N, regex זה הדבר החדש. למשל, התיעוד של פייתון, לדעתי אומר דבר כזה. regular expression זה מצוין בשביל input validation של מחוזות. למשל, אימייל, טלפון, IP, דברים שאתם רוצים להגיד, היוזר כתב את זה ולא כתב משהו שהוא לא זה. זה מצוין בשביל לחפש דפוסים בקובץ, למשל כל הקריאות לפונקציה עם שני פרמטרים שהם מספרים, כל פונקציה. זה מצוין בשביל search and replace מסובך, כמעט כל עיבוד שהיום עושים עם הפיצ'ר של multiple cursors, אז אני רגיל לעשות אותו עם סדרה של regular expressions. זה מעולה לפרסור של פאטרנס פשוטים, כמו להפריד שם לפרטי אמצעי משפחה, להפריד כתובת למרכיבים שלה, להפריד סיריאל נאמבר או גויד למרכיבים השונים שלו וכולי. וזה מעולה בשביל לחפש, כשיש לנו 100 סטרינגים ואנחנו רוצים לחפש את כולם בבת אחת, אז להריץ חיפוש על כל אחד מ-100 הסטרינגים האלה. זה פחות טוב. כשיש פורמט סבוך שאנחנו מנסים לפרסר, וכבר יש ספרייה לזה. למשל, פרסור URI'ים, כאילו לפייתון כבר יש. תשתמשו בפרסור URI'ים של פייתון, הוא כנראה יותר טוב. זה לא טוב לפרסור של שפות מאוד רקורסיביות. למשל, בשפות תכנות יש הרבה בלוקים בתוך בלוקים בתוך בלוקים. regex לא עושה את זה טוב. וזה הכי גרוע לפרסור HTML. אם תפרסרו HTML עם regex, אז טוני דפוני יבוא ויוכל את כולנו, ואנחנו לא רוצים את זה. אז בבקשה, אל תעשו את זה. ומי שלא יודע על מה אני מדבר, חפשו באינטרנט HTML regex, ולכו לתוצאה השנייה בסטאק אוברפלואו, קלאסיקה. אז איך להשתמש נכון ב-regular expressions? אני מניח שכולכם נתקלתם בזה, אז אני ארוץ על זה מהר, אבל אני רוצה ללמד אתכם להשתמש בזה נכון. אלה הדברים שאני רוצה שתדעו, שאשכרה תזכרו, יש 4 core features. אות בודדת שעושה מאצ'ינג לעצמה, או זה או זה באמצעות פייפ, כשיש רגקס בשני הצדדים, משהו כוכבית,
נקרא קליין סטאר, ואומר אפס או יותר פעמים הדבר הזה, למשל אפס או יותר פעמים או A או B, ודברים אחד אחרי השני אומרים זה ואז זה, למשל אפס או יותר פעמים או A או B, ואז אפס או יותר פעמים A. אלה ארבעת ה-core features, כל דבר אחר שאפשר לעשות ב-O של N, אפשר היה לתרגם לרק אלה. למשל, סוגריים מרובעים ודברים דברים או דברים עם מינוסים ביניהם, זה דרך להגיד או זה או זה על הרבה אותיות בודדות. A או B או C או D או E, או G, או J או K או L. כובע בהתחלה של סוגריים מרובעים אומר הכל חוץ מזה, אז למשל, או ASCII 0, או ASCII 1, או ASCII 2, וכו וכו וכו, עד B, ואז מ-F עד ASCII 255, בלי C, בלי C, D או E. נקודה אומר כל תו בודד, אפשר לכתוב את זה גם ככה. Backslash D אומר כל ספרה. Backslash W אומר כל אות גדולה, אות קטנה, ספרה או אנדרסקור. למה אנדרסקור? כי זה מה שקן תומפסון היה צריך במקרה בשנות ה-60 המאוחרות כשהוא בנה עורך טקסט, ונתקענו עם זה עד היום. אין סינטקס נוח ללהגיד רק אות או ספרה, ואין סינטקס נוח ללהגיד רק אות, שזה מוזר. Backslash הוא escape character, אם אנחנו רוצים סתם לעשות match לנקודה, אנחנו נכתוב backslash נקודה, אם אנחנו רוצים סתם לעשות escape לבקסלש, נכתוב backslash backslash. אני רוצה לתת לכם כמה דקות לנסות, לנסות לכתוב regular expressions שעושים match לדברים האלה, בלי להשתמש בכל הפיצ'רים שאתם מכירים מהבי של regular expressions, אלא רק של מה שאמרתי עד עכשיו. כלומר, ארבע core features, אלה, וזהו. בואו נראה איך אנחנו נעשה את זה. נכון, אני יכול לעשות copy-paste ולשלוח לכם בצ'אט את כל זה. זה מה שעשיתי פעם שעברה שהייתי צריך לעשות. אז בצ'אט, אלה כל ה... זה כל הסינט, בעצם נעשה את זה הפוך. אלה כל התרגילים, ואני אשאיר למסך את הסינטקס. הוא 5 דקות לתרגל את זה, כי הדבר החשוב ברגקס הוא לחשוב עליו כמורכב רק מה-core features. ויש הרבה פיצ'רים מועילים שכדאי לדעת שקיימים, אבל שקל יותר לבנות רגקס כשלא חושבים עליהם מראש. אלא רק ברגע שאנחנו יודעים מה המבנה הכללי של מה שאנחנו עושים. ההרצאה הזאת נבנתה כשגיליתי שמסתובבת עליי אגדה שאני יודע לכתוב regular expressions בלי להסתכל בצ'יט שיט. וזה היה לי נורא עצוב שיש סיניורים בעולם שזה נראה להם כמו משהו אגדי, ולא כמו סקיל שצריך להיות לכל מתכנת. אני לא הבנתי את האתגר, אתה יכול להסביר את האתגר? שלחתי בצ'אט רשימה של תרגילים. רשימה קצרה של תרגילים. הראשון הוא first name רווח last name. השני הוא כל מספר פייתון. השלישי הוא כל מספר מ-5 ל-57. אני מבין. והרביעי הוא שמות שהשם הפרטי והשם משפחה הם זהים. אז שם פרטי רווח, שם פרטי שוב. רם, אתה יודע להגיד באיזה שעה התחלתי? אני מנחש, בוא נגיד שאתה משהו כמו בין 5-10 דקות. אוקיי, נראה לי. אז מותר לי אפילו עוד 40 דקות אם אני צריך, סבבה.
מוזמנים לשלוח לי בצ'אט את הפתרונות שלכם. וואו, זה לא כיף. מה לא כיף? כאילו, זה לא כיף שאי אפשר להשתמש בכל הדברים, כאילו, כל הדברים שמצד ימין של המסך. לא, מותר להשתמש במה שמצד ימין. מותר להשתמש רק בזה, אסור להשתמש בדברים אחרים שאתם מכירים מהבית. למשל, ב-forward lookups אסור להשתמש. אסור להשתמש. סימן שאלה, אסור להשתמש. פלוס, אסור להשתמש. אוקיי, אני אשלח בצ'אט הכללי תשובה לראשון. מעולה. לא, זה בטוח לא נכון, יש גם שמות של אות אחת. כן, כאילו אני בכוונה נתתי דוגמה עם אות אחת, אבל זה, אבל חוץ מזה זה נכון. רגע, ברגע שאתה מתחיל להגיד דברים כמו... זה לא נכון, שי שלך בא באמת נכונה. ברגע שאתה מתחיל להגיד דברים כמו יש שמות ש... אני יכול גם להגיד לך, יש שמות שהם ביוניקוד, ואז A2Z לא עובד, כאילו... באיזשהו מקום אנחנו צריכים להגדיר את השאלה בצורה... את הדבר, קודם כל אני בכוונה נתתי דוגמה בשאלה שאתה נופל עליה, ודבר השני שי צודק יותר. אותיות אחרי הראשונה הן תמיד קטנות. נכון, נכון. אלא אם כן זה, לא יודע, סס מקפרלין. אני יודע. אתם מכירים את הרשימה של 40 things programmers believe about names? כן. כן. אחד מהם הוא שיש שם פרטי ושם משפחה. אז התרגיל הזה הוא לא תרגיל על שמות, הוא תרגיל על שמות פרטיים ומשפחה. אז זה של המספר יהיה סיוט. סתם מספר? זה לא כזה נורא. או, זה סיוט, סיוט. גם את הנקודה יכולה להופיע פעם אחת או בכלל לא, וכנראה אסור שיופיע... מותר שיופיע 0 בצד שמאל? כאילו 0, 0, 5 זה מספר? מה שבא לך, כאילו אני רוצה שנתקדם, אז נראה לי שכן. אבל זה לא היה מאוד קשה להגיד שלא. ואז צריך לדאוג ב-0 בצד ימין, כשזה יש נקודה. טוב, יאללה, נראה לי שאני אראה תשובות. ונתקדם. אז תרגיל ראשון, שי שלח תשובה נכונה. תרגיל שני. הפתרון הפשוט הוא זה, יש לנו מספר שמורכב או 0 או 1 עד 9 ואז 0 או יותר ספרות, ואחרי זה יש לנו חלק אופציונלי, כלומר או הדבר הזה או כלום שהוא נקודה ואז 1 או יותר ספרות, ויכול להיות לנו או מינוס או כלום בהתחלה. מה הבעיה עם זה? מינוס 0. אם אנחנו לא רוצים to admit מינוס 0, אז צריך להסתבך הרבה כדי להפריד בין מקרים, אבל זה מכני לגמרי, סתם כאילו הפרדה בין מקרים. זה התרגיל המעניין. רגע, אתה אגיד משהו בתרגיל השני? תדע שבקסלש-D תופס ספרות יוניקוד שהן לא ספרות מערביות, ואחד מקף 9 תופס רק ספרות מערביות. אם היינו כותבים במנוע רגקס יוניקודי, אז הייתי מסכים איתך. אבל הגדרנו עכשיו את הדבר הסופר פשוט הזה לצורך התרגיל. בפלוטים הרבה פעמים מינוס 0 ו-0 הם שונים. נכון. אז זה התרגיל המעניין. נגיד שהיינו רוצים לחפש מספר בין 5 ל-57, אם היינו מסתכלים על רשימה של כל המספרים האלה, היינו רואים בקלות שקל לחלק אותן לשלוש קבוצות שלכל אחת מהן יש רגקס. אחת היא הספרות הבודדות, שזה בין 5 ל-9. השנייה היא 50 ומשהו, שזה בין 50 ל-57. והשלישית היא כל מה שבאמצע, שזה אומר
אחד עד ארבע כספרה ראשונה, ועוד ספרה שנייה. והתרגיל האחרון הוא מעניין בזה שאי אפשר לעשות אותו באו של M. זה אחד הפיצ'רים שאפשר לעשות עם רגיקסים, אבל אי אפשר לעשות עם regular expressions, אם להשתמש בטרמינולוגיה מתחילת ההרצאה. עוד כמה דברים שאני רוצה שתכירו, אם כי לא סוף העולם אם אתם לא זוכרים אותם בעל פה, וצריכים להסתכל לתיעוד, אז במקום או משהו או כלום, אפשר פשוט לכתוב משהו סימן שאלה, במקום משהו אחד או יותר, במקום משהו, ואז עוד אפס עד אינסוף פעמים או משהו, אז אפשר לכתוב פלוס, כלומר משהו אחד או יותר, במקום שתיים או יותר פעמים, משהו משהו, ואז משהו כוכבית, אפשר לכתוב סוגריים מסולסלים שתיים פסיק, להגביל את זה ליד חמש עם סתיים פסיק חמש, בין אפס לחמש פסיק חמש, במקום כל סוגי הרווחים, שזה שלושת אלה ועוד סלש בקסלש וי, בקסלש אף, וכמובן אם אנחנו ביוניקוד אז עוד המון סוגי רווחים מוזרים של יוניקוד, אפשר לכתוב בקסלש אס, פור ספייס, ולכל דבר, לכל אות שיש לה בקסלש האות הזאת, כנראה שיש גם בקסלש האות הזאת גדולה, שאומר הכל חוץ מזה. בקסלש W, בקסלש S, בקסלש D, אם נכתוב בקסלש D גדול, זה אומר כל תו שהוא לא ספרה. עכשיו אני הולך להציג כמה פיצ'רים, ש... יש אבל כמה דברים שהם לא קבוצות של תווים, שזה לא תופס לגביהם. נכון, יש גם כמה דברים שהם לא קבוצות של תווים שזה כן תופס לגביהם. אבל אמרתי, לרוב יש. תצפו שיש ותבדקו בתיעוד אם אתם לא בטוחים. הנה כל הדברים שעושים מאץ' על משהו, שבודקים משהו לגבי המיקום הנוכחי בסטרינג, אבל לא מקדמים את המיקום הנוכחי. הכי פשוטים זה שני אלה, start of line, end of line, בודקים שאנחנו בתחילת וסוף שורה. Backslash B בודק שאנחנו כרגע בין תו שהוא... נחשב ל-word character, כלומר אות ספרה או משום ה-backslash, underscore, לבין תו שהוא לא כזה, משני הכיוונים, זה יכול להיות ככה או ככה. אם אתם רוצים למצוא מילה, אז הגיוני לעטוף את הרגיקס של המילה ב-backslash b משני הצדדים, ואז הוא אומר, כאילו, תחילת מילה, סוף מילה. הסינטקס המוזר הזה, פתח סוגריים, סימן שאלה, שווה איזשהו רגקס, גור סוגריים, אומר לבדוק שהרגקס הזה מתקיים קדימה מכאן, אבל לא באמת לקדם את הסמן קריאה שלנו, רק לבדוק שהוא מתקיים, ואם הוא לא אז לפסול, ואם הוא כן אז להמשיך ברגקס. אם במקום שווה היה סימן קריאה, אז זה היה אומר נגטיב לו כאלה, לבדוק שהרגקס הזה לא מתקיים קדימה. שני הדברים האלה אי אפשר לעשות אותם באו של N, זה פיצ'רים שפרל הוסיף. אותו דבר אם מוסיפים קטן מבהתחלה, אומר אחורה, לבדוק שהרגיקס הזה מתקיים אחורה או לא מתקיים אחורה. זה מאוד מאוד שימושי לפעמים. עוד כמה פיצ'רים שכבר קשורים לאיך אנחנו רוצים שתצא התוצאה של רגיקס. לפעמים אנחנו רוצים לחפש איזשהו רגקס ארוך, אבל לקבל רק חתיכה ממנו. אז אנחנו שמים את החתיכה הזאת בסוגריים, וזה אומר לנו, תן לי, תמצא מקומות שיש בהם A, B, C, אבל במקומות האלה תביא לי רק את B. מתי זה השימושים? במקום B היה למשל backslash D, ואז זה אומר, תביא לי את הספרה שיש בין A ל-B, בין A ל-C. אם אנחנו רוצים סתם סוגריים בשביל למשל לעשות כוכבית, אבל על רגקס ארוך, אבל בלי שזה יעשה קפצ'ר, אז עוטפים את הסוגריים בסוגריים, סימן שאלה נקודותיים. Clearly זה היה צריך להיות הדיפולט ולזה היה צריך להיות סינטקס מיוחד, אבל שנות ה-70 נתקנו. יש לי פרויקט שמנסה לתקן את זה. אולי יום אחד הוא יצליח. סימן שאלה, פי סוגריים משולשים מילה, עושה קפצ'ר שנותן את השם הזה, המילה הזאת, לאזור שהוא קפצ'ר. זה מאפשר לנו אחרי זה לעבוד עם זה יותר בקלות. במקום שנגיד, אני רוצה את הקבוצה הראשונה מהרגקס, אפשר להגיד, אני רוצה את ה-first. וכידוע, לתת שמות לדברים זה טוב. בג'אבסקריפט זה בלי פי, בפייתון מגרסה 3 משהו, הפי אופציונלי, אז יכול להיות שעדיף לעבוד בלי הפי כדי ש...
גם מתכנתי JavaScript יזהו מה אתם עושים. פשוט סימן שאלה משולשיים. Backslash 1 ברגקס אומר, אני רוצה לראות שוב בדיוק את התוכן שהיה לקפצ'רינג סוגריים הראשונים. Backslash 2 לשניים וכו' וכו'. אז ככה פותרים את חידת הגורדון גורדון מקודם, שאי אפשר לפתור באו שלהם. כמובן שהפיצ'ר הזה הוא לא הוא שלהם. גם כשעושים search and replace, אז ב-replace אפשר להוסיף backslash 1, backslash 2, או backslash g, סוגריים משולשים, השם, כדי להגיד, תתקע פה את מה שהיה באזור ה-captured. לכוכבית פלוס, סימן שאלה, ולדעתי גם למסולסליים, יש גרסה עם סימן שאלה שהיא non-greedy. במקום, למשל, הדבר הזה, על הסטרינג הזה, היה תופס את כולו. כי הוא היה מוצא את הכי הרבה דברים שיכולים להיות בין משולשיים, ומביא את הכל. הדבר הזה היה מוצא את הכי מעט דברים שיכולים להיות בין משולשיים, כלומר, נותן לנו רק פתח משולשיים, A, פתח, סגור, זהו. לפעמים אנחנו מוצאים את הדבר הזה, אבל למקרה של איזשהם דלימיטרס, ואנחנו לא רוצים דלימיטרס באמצע, עדיף פשוט לכתוב בלי ה-closing delimiter, כאילו, במקום נקודה כוכבית, אז כל דבר חוץ מה-closing delimiter כוכבית. וזה יותר מדויק. ככה עושים רגע קצת. אגב, יש ביניהם איזה הבדל דק, הם לא בדיוק שקולים. הם באמת לא, הם לגמרי לא שקולים. לכן אמרתי, עדיף את זה, הוא יותר עושה את מה שאנחנו רוצים. כן, אבל חשוב לומר שזה עדיף לא רק כי זה יותר קרי, אלא כי באמת יש שם איזה הבדל טכני. כן, זה עדיף לא כי זה פחות קרי, אבל זה יותר עושה את מה שאנחנו רוצים, ולכן עדיף. רגיקסים ופייתון. אתם כנראה מכירים איך עושים רגיקסים ופייתון, אפשר לכתוב פשוט re.match איזשהו סינטקס של רגיקס פסיק איזשהו סטרינג, אפשר לעשות קומפייל קודם, ואז על הקומפיילד אובג'קט לעשות מאץ'. יש סיבה ממש טובה לעשות קומפייל, והסיבה הזאת היא קריאות. לתת שמות לדברים זה טוב. הייתם חושבים שעוד סיבה טובה לעשות קומפייל זה שהפעולה של של קומפילציה היא מאוד יקרה, ואנחנו לא רוצים שהיא תקרה שוב ושוב על רגקס שמשתמשים בו אלפי פעמים. זה כנראה לא נכון, כי לפייתון יש אינטרנלי LRU של הרגקסים האחרונים שהוא ראה, וכנראה שאין לכם יותר רגקסים בתוכנית מאשר יש תאים ב-LRU של הספרייה RE, אלא אם אתם מייצרים רגקסים דינמית, ואז באמת כדי לעשות קומפייל ולשמור אותם. אבל אני די תמיד עושה קומפייל, כי זה פשוט קרי יותר. Match מחזיר או non, כמובן, למי שלא מכיר, R לפני גרשיים מבטל את כל ה-backslash escape-ים של פייתון ומאפשר להשתמש ב-backslash בתור סתם תו, ומכיוון שברגקס backslash הוא תו escape, אז זה מאוד מועיל, כי אחרת היה לנו המון backslashים כפולים ולפעמים אפילו backslashים מרובעים בסטרינג שמתאר את הרגקס. האובייקט שמאץ' מחזיר הוא או נון או איזשהו אובייקט שאפשר להשתמש עליו בנקודה גרופ, עם מספר הגרופ או עם שם הגרופ, אפשר גם לעשות גרופס ולקבל את כל ה-matched groups, זהירות, במקום אפס הוא מחזיר את כל החלק של הרגקס שמאץ'ד, אז תתעלמו מהמקום אפס אלא אם זה מה שאתם רוצים. Escape היא פונקציה מאוד שימושית, שאני רוצה שתכירו. היא לוקחת סטרינג ונותנת לנו רגקס שמחזיר את הסטרינג הזה. חוץ מזה שלכתוב אותה זה אחלה phone screen question, שאני משתמש בה תמיד. אז אם למשל אני רוצה, כל פעם שאני רוצה לייצר רגקס דינמית, אני כנראה רוצה להשתמש ב-re-escape, על החתיכות ממנו שעשויות להכיל דברים שהם בטעות escape characters, אבל אני התכוונתי פשוט לחפש אותם בסטרינג שלי. שאלות עד כאן? לא, ברור. קול. אני רוצה לחזור על משהו שאמרת קודם. אמרת לפני זה משהו, יכול להיות לא תפסתי אותך, אמרת שמשהו שזה לא question, אבל זה כן רגקס. מה התכוונת בדיוק שם? בתחילת ההרצאה אמרתי שפרל הוסיפה
פיצ'רים לפיצ'ר שנקרא regular expression, שאי אפשר לפרסר אותם ב-O של N, כלומר הם לא באמת מתמטית regular expressions. אז יש אנשים שמשתמשים בשם regex, כדי לתאר את השפה החדשה הזאת שהיא יותר חזקה מ-regular expressions. אוקיי, תודה. סליחה. לא, מעולה, שאלה טובה. חבל שלא עצרת אותי אז, בעתיד, I encourage you לעצור אותי כשיש איזה אי-הבנה מהסוגר. אז בואו נדבר עכשיו קצת על איך בונים regular expressions. זה החלק הבאמת כיפי. אז יש שתי דרכים לממש ספריות regular expressions. הדרך היפה מתמטית, O של N, כמעט לא בשימוש בימינו, יש ספרייה של גוגל בשם RE2 שמממשת אותה. אני לא יודע איזה כלים משתמשים בספרייה הזאת. רוב האנשים משתמשים ב-libpcre שעושה דברים בדרך הפרלית, שנדבר עליה עוד מעט, והיא לא O של N. אז הדרך ה-O של N-it מתחילה מלבנות NFA. אוטומטון זה שם יפה לסטייט משין, שכולכם מכירים, איזשהו תרשים כזה שיש בו מצבים, ויש אירועים, במקרה שלנו זה תו בודד בקלט, שיכולים להעביר אותנו ממצב א' למצב ב', אז בדרך כלל בתרשים הזה, יש רק חץ אחד עם כל אירוע, כלומר, אם קיבלנו את התו A, אנחנו יודעים לאן לעבור קדימה. ב-non-deterministic finite automatons, יכולים להיות כמה חצים כאלה. עוד דבר חשוב להגיד על הדבר הזה, אפסילון אומר, אתה יכול לעבור את החץ הזה בלי, without consuming input. אז התרגום מ-regex ל-NFA הוא טריוויאלי. המספרים של ה-nodes האלה, של המצבים שלנו, פשוט תואמים למספרי תווים בקלט. 0 זה לפני שהתחלנו, 1 זה אחרי פתח סוגריים, כלומר זה אנחנו בתוך הסוגריים, 2 זה אחרי שראינו כזה, פותח משולשיים, וכולי. כאילו פשוט אתם מייצרים state לכל אינדקס בסטרינג, כולל 0 וכולל אחרי סוף הסטרינג, ואז אתם מייצרים חצים ביניהם לפי איזה תו צריך להיות כולל בלי תו כדי להיכנס למקום הזה. עכשיו, על זה כבר אפשר, כאילו, זה מספיק, מנוע רגע יכול לקחת את ה-NFA הזה לעבוד איתו כדי to match regexes, אבל זה לא יהיה O של N, כי כשיש שני חצים עם אותו איבנט שמעביר אליהם, אז זה לא O של N. צריך לעשות, we need to take them all, כמו מולטי-קרסר באורחי טקסט, כזה. מתחילים מפה, מיד עוברים גם לפה וגם לפה, ועכשיו אם נקבל, אם זה יהיה הסוף, אז זה מאצ'ינג, ואם נקבל פתח משולשיים, אז רק זה מאצ'ינג, ואת זה נשכח, ונעבור רק לשתיים. ויחד איתו לשלוש, ותשע, וארבע ושש, כי אפסילון. כלומר, בכל מצב יש לנו סט של סטייטים שאנחנו נמצאים בו. אמרנו שזה לא O של N, אבל את ה-NFA אפשר לתרגם ל-DFA, לסטייט משין הדטרמיניסטי הרגיל שאנחנו מכירים. באלגוריתם די פשוט, אנחנו הולכים על גרף המצבים של ה-NFA, לא על הגרף הזה, אלא על הגרף של שכל נוד בו הוא אוסף של נודים מכאן, אני עוד רגע אראה את זה יפה, וכל סטייט כזה הוא נוד ב-DFA, וכל מעבר אפשרי הוא חץ ב-DFA. למשל, אם אנחנו במצבים 1 ו-10 ו- 11, וקיבלנו פתח משולשיים, אז מ-1 פתח משולשיים יכול להעביר לכאן, מ-10 פתח משולשיים לא יכול להעביר לשום מקום, ומ-11 לא לשום מקום. אז המצב החדש שלנו הוא 2, ובגלל אפסילון גם 3, 4, 6 ו-9. אז 2, 3, 4, 6, 9. אם היינו מקבלים A, אז אין מעבר חוקים A מהמצב 11, 11. אז בונים עם טבלה כזאת, ומתחילים בסטייט 0 ובילה לפסילון
1 ו-11. עכשיו בואו נעבור על כל תו אפשרי שהיינו יכולים לקבל כאן. אם קיבלנו פתח משולשיים, אז זה מעביר אותנו ל-2-3-4-6-9. מ-2-3-4-6-9 פתח משולשיים לא חוקי, סגור משולשיים מביא אותנו ל... בואו נראה. 9 יודע לקבל סגור משולשיים, אז זה מביא אותנו ל-10-11-1. חזרה ל-1-10-11, לסטייט הזה. A מביא אותנו לכאן, למצב 5, פסיק 8, פסיק 9, פסיק 3, פסיק 4, פסיק 6, למצב הזה. B מביא אותנו למצב 7, פסיק כל הדברים האלה, וכולי. ואז קיבלנו את הדיאגרמה הזאת, שהיא כבר טובה. על זה, עם הדבר הזה, אפשר בקלות מאוד to evaluate the regular expression ב-O של N על הקלט. לכל תו קלט אני יודע לאיזה סטייט ללכת או האם לעצור. אם תרצו, אני יכול לפתוח עורך טקסט ולהראות לכם שנייה איך נראה הקוד שעובד עם זה, אבל זה ממש ממש פשוט. יש לנו איזה דיקשנרי או array שמתאר לנו מה לעשות בכל סטייט, ויש לנו אינדקס רץ ויש לולאה שכל פעם מסתכלת בדיקשנרי עם האינפוט ועוברת לאינדקס חדש. אפשר היה גם להריץ DFA minimization algorithm שהיה מזהה שכל הדברים האלה מתנהגים זהה ומצמצם אותם לסטייט אחד, ואז היינו נשארים עם ה-DFA הסופר פשוט הזה, והיה קצת יותר יעיל, אבל אין סיבה אמיתית לעשות את זה, זה מספיק טוב. חוץ מלתפוס טיפה יותר רם, זה מושלם. אז במימוש finite state machine match הוא תמיד O של N, אבל קומפילציה יכולה להיות 2 בחזקת אורך הרגקס, כי התרגום הזה עובד עם power sets של כמות הסטייטים, ופאוור סטס הם יכולים להיות 2 בחזקת משהו, תת קבוצות של המשהו הזה. אז אם אנחנו חוששים שהרגקסים יכולים להיות מאוד ארוכים, אז אולי אנחנו לא כזה אוהבים את השיטה הזאת. וכמובן, אם אנחנו רוצים פיצ'רים שאי אפשר באו של N, אז השיטה הזאת לא תומכת בהם. מה שאשכרה עושים בימינו זה backtracking, וזה ב-worst case של 2 בחזקת N, אבל אם אנחנו יודעים מה אנחנו עושים, קל להימנע מזה, וזה מאוד קל לממש את זה, ומאוד קל להוסיף לזה פיצ'רים לא טריוויאליים. אז backtracking זה שם יפה לרקורסיה. מה שאשכרה קורה פה זה פשוט רקורסיה. יש לנו, אני מניח שכבר פרסרנו את הסטרינג רגקס לאיזשהו אבסטרקט סינטקס טרי של רגקס, שנראה אולי ככה. יש אובייקט קונקטניישן שמכיל אובייקט סינסטר, שמכיל ליטרל, והוא מכיל גם עוד ליטרל, כי קונקטניישן זה של שני דברים, וכל אחד מהם יש לו את כל מה שהוא צריך לדעת. כל אחד יודע מי הילדים שלו ומי הפרמטרים שלו. הפרסור הזה, קל לעשות אותו עם ספרייה כמו פרסימוניוס, שמפרסרת סטרינגים לאבסטרקט סינטקס טריז. ואז יש לנו אבסטרקט סינטקס טרי, וכל מה שצריך זה ללכת עליו עם איזושהי פונקציית מאץ' כזאת, שמקבלת סטרינג קלט ומקבלת אינדקס להתחיל את המאץ' ממנו, ועושה את הדבר הפשוט והצפוי. כאן יש שגיאה, היה צריך להיות פה if I is not known, לפני השורה השנייה, אבל מאץ' של קונקטניישן זה... אנחנו קוראים למאץ' על החצי, על הפרסט, על הפרמטר הראשון, עם הסטרינג ו-I, לוקחים את התשובה להיות ה-I החדש, אם זה נון, פשוט מחזירים את הנון, כי כאילו, אם לא, אם אין מאץ' לחצי הראשון של הרגקס, אז ברור שאין מאץ' לחצי השני של הרגקס. ואם לא היה מאץ', אז... ואם היה מאץ', אז מנסים את החצי השני. ואם גם הוא מאצ'ט, מעולה, אם לא, אז לא. קליין סטאר הוא טיפה יותר מורכב, אנחנו נתחיל מלזכור את האינדקס שהתחלנו איתו, ואז כל פעם ננסה לעשות מאצ' לסאב-אקספרשן שלנו במיקום שאליו הגענו עד עכשיו. אם לא הצלחנו, אז נחזיר את המיקום האחד לפני. אם הצלחנו, אז נגיד, זה עכשיו המיקום אחד לפני. כלומר, זה מנסה שוב ושוב עד שזה פעם אחת תכשל, ואז זה מחזיר
את האחרון שהצליח. וזהו, this is all there is to it. Backtracking זה נורא נורא פשוט. אם כי אני חושד שיש לי באג בקונקטניישן, ושאמורים להיות כמה ניסיונות שונים עליו. אבל באופן כללי ברור לכם איך המימוש הזה עובד? יש מחסנית, במקרה שלנו אנחנו עובדים רקורסיה, אז המחסנית היא המחסנית של פייתון, ואנחנו מנסים כל דבר עד שמצליחים. ואם איפשהו נתקענו, אז חוזרים אחורה ומנסים וריאנט אחר. אני אניח שהתשובה היא כן. אז הרוב מאץ' מאוד מהיר, אבל הוא יכול להיות איטי, וקומפילציה היא תמיד או של אורך הרגרס, כי היא פשוט פרסור של שפה די פשוטה. מאץ' יכול להיות איטי. מאץ' A כפול B הוא A בריבוע, כי A כוכבית B. כי אנחנו ננסה את כל A'ים, נראה שזה לא מצליח, נחזור להתחלה. ננסה החל מ-A השני את כל ה-A'ים, נראה שאין B בסוף, נחזור להתחלה, ננסה מ-A השלישי את כל ה-A'ים וכו'. בקיצור, פייתון די טיפש בנוגע לזה. כאילו, מנוע רגץ, backtracking היא די טיפש בנוגע לזה. אם אנחנו ננסה A כוכבית, A כוכבית, B זה יהיה אפילו יותר גרוע. כי ננסה את כל ה-A'ים, עכשיו, ה-A כוכבית השני עובד, אבל ה-B נכשל, אוקיי, אז ננסה החל מה-A1 פחות. אוקיי, קודם בואו ננסה את כל ה-A'ים חוץ מהאחרון, ואז עכשיו ננסה את A כוכבית עם האחרון, לא עובד, אז את A כוכבית השני ריק, NB אחרי נכשל וכולי. קיצור, פרפורמנס מזעזע, ולזה יש פרפורמנס אפילו יותר מזעזע. אז ב-worst case זה יכול להיות 2 חזקת n. באמת, דרך פשוטה לעשות 2 חזקת n ששכחתי לשים במצגת היא A או A, כוכבית. קל לראות שהוא ינסה כל A בתור ראשון ואז בתור שני. אם הוא לא יצליח בתור ראשון. אז זהירות, אתם לא רוצים שהרגקסים שלכם יהיו 2 חזקת N. התפרסם CVE על הקוד שלכם של כאילו חולשת רגקס דידוס, מישהו יכול לתת לכם קלט שתוקע את התוכנה. אבל חוץ מזה, backtracking זה אחלה. יש לי קצת תרגילי רגקס כיפיים, אם בא לכם, אני לא יודע כמה זמן נשאר לנו, אתם יכולים גם לעשות סקרינשוט ולקחת אותם הביתה. לא, כן, מי שרצה לעשות את זה בבית, נראה שעדיף. רבה. יעלו את זה, נכון? תעלו את ההרצאה הזאת. כן, אני אשלח. תודה. זהו, אז זה מה שהיה לי לספר לכם על רגקס. מקווה שהשכלתם ושתפחדו פחות מהכלי הנפלא הזה, ותדעו להפעיל אותו גם על מצבים מורכבים, כמו שהדבר שאתם עושים לו מאצ'ינג הוא לא בדיוק סטרינג. שאלות? אז באיזה שיטה המנוע של פייתון עובד? הוא עושה backtracking? כל מנוע מודרני שתתקל בו עושה backtracking. עושה רק backtracking או עם כל מיני... יש אולי טיפ-טיפה אופטימיזציות למקרים פשוטים, אבל בגדול backtracking. מה הסיבה לזאת? הבנתי שזה פשוט. אנשים התרגלו לפיצ'רים לפיצ'רים של פרל שהם לא ה... שאי אפשר לעשות בו שלהם, שאפשר לעשות רק בבקטרקינג. למשל דוגמה? Look ahead. או הדוגמה הכי טובה היא עם מה שראינו עם הבקסש אחד. כלומר, תמצא שם, רווח, אותו שם שוב. אני אוהב look ahead. יש הרבה מנועים שלא תומכים בו, זה תמיד מעצבן.
אתה אומר, כאילו, לא כעד מרגיש כמו לרמות. כאילו, לא כעד מרגיש כאילו, הכניסו לי קלף ג'וקר לחפיסה של הקלפים. הוא שמצמיד מדי פעם. לא יודע אם הוא הפיצ'ר האהוב עליי, אבל הוא נחמד. אני רק אספר לכם בשתי מילים, שמתישהו התעצבנתי על הסינטקס המזעזע של רגקס, ועיצבתי סינטקס יותר טוב, שיש בו escape character הרבה יותר סביר, שהוא לא escape character בכל סינטקס סטרינגים שהוא ביקום, שיש בו שמות הרבה יותר ברורים לדברים, וסינטקס הרבה יותר רגולרי, והרבה יותר ברור מה הולך. אני on a slow burner עובד על לשכנע את העולם לעבור לסינטקס היותר טוב הזה. השלב הבא כמעט גמור הוא לסיים את ה-Visual Studio Code Extension שלי שמאפשר להשתמש בזה בפועל ולשחרר את זה. כרגע אפשר להשתמש בזה מפייתון בתור כזה, זה רק מתרגם את הסינטקס ומשתמש בספרייה הישנה והקיימת. וזה מגניב, מוזמנים לעזור לתקן את הדבר הנוראי הזה בעולם אם בא לכם. איפה הספרייה הזאת? איפה הספרייה שאתה אמרת? אתה אמרת שמישהו יכול להשתמש בה עכשיו. אז github.com son of lilith cleanup, אפשר לעשות גם pip install cleanup. לא הייתי משתמש בה בפרודקשן, אם אתה רוצה להשתמש בפרודקשן, דבר איתי ואני אעשה את הטיפ-טיפה יותר טסטים ואוסיף את השניים וחצי פיצ'רים שחסרים כדי שיהיה פרודקשן, אבל אפשר כבר לשחק איתי. אני רוצה לעזור לך להפיץ את זה, זה למה. לא להשתמש בזה עדיין, אני נדבר אחר כך. בסדר גמור. אהבתי את השם, קלינקס. על שם ממציא הרגקס עם קלין, וגם משחק מילים על ניקיון. כי זה סינטקס הרבה יותר נקי, ואפשר להשתמש בזה פשוט במקום אימפורט רי עושים אימפורט K, ואז K עובד, כאילו. ואיך שזה עובד זה שזה לוקח את זה, מתרגם אותו לרגקס, ובונה אובייקט פייתון. אז ה-API הוא bug for bug compatible עם המימוש הקיים בפייתון. טוב, אני אסיים את ההקלטה. מעולה.